יעקב, את פיג'לינג אתה מכיר? מה זה? היה חבר כנסת פעם, נכון? היה לו בלגן בליכוד משהו, לא? מה זה? משקה של בנות יפות. ליקר תאנים על בסיס וודקה, לא? זה וודקה תאנים, לא? מה אתה חושב על פיג'לינג? כן, הוא צודק לגמרי. What do you think about פיג'לינג? It's a little bit sweet, but it's the best liquor in the world. Oh yeah! בגלל השילוב המדהים הזה של וודקה ותאנים, וכמובן העובדה שהאלכוהול משחית את הנוער, השר אלי ישי החליט שהוא מוציא את התאנה מחוץ לשבעת המינים. מה אתה חושב על זה? הוא דפוק. מה? מי החליט? מה? לא הבנתי. על מה? על השר אלי ישי? שהוא גנוב לגמרי, מה קרה לו? מה, הוא השתגע? Whatever makes him happy. הוא צודק. מה, הוא דפוק? לא מקובל עליי. וואו, כבד, על הפנים. לא, זה לא בסדר. מה, מוצאים את התאנה? קודם כל זה לא בסדר. יש שבעת המינים, למה לא הוציא את התאנה? בושה וחרפה. זה אידיוטי. אני עמום, פשוט עמום, אני לא יודע... מה הוא רוצה להוציא את התאנים משבעת המינים? תהיה 6 מינים. הוא בשוק, הוא לא מאמין, הבן אדם בהלם. תפסתי באמת בהפתעה, לא ציפיתי לכזה דבר בחיים, כאילו. כמה בקבוקים כאלו אתה חושב שבן אדם צריך לשתות כדי לרוץ ערום בחוף? כאלה? כן, כאלו. וואו. למה אתה אומר דויטש? פיג'לינג. ים של פיג'לינג. עכשיו... פקט. 4 כאלה, אבל מי יכול לשתות 4 כאלה? 20? 247. אני מכיר בחורים שאחרי 2 הם ירוצו, ואני מכיר כאלה שאחרי... ואתה? אני גם אחרי 2000 אני חושב שאני לא ארוץ. אני יכול לעשות את זה בלי לשתות. בלי לשתות? ערום? כן, אבל בלילה, בלי אנשים. בלילה. אני מניח לפחות איזה 8 בקבוקים כאלה לפחות. 50 אולי. 20? וואו, זה 10. אני לפחות. אין לי מושג. כאלה? כן. אני חושב 20, אני אגיד 20, 30. וואה. לפחות 100, 50. את זה אין לי באוסף, ועכשיו יש לי. תתחדש.